סוזי, את תורסת. ברור שאני בא למחסני תאורה. רק בשביל המנורות. כל כן, עד 70% הנחה. גם ב-69 הייתי לוקח. סוז, את חייבת לראות איזה גוף. תאורה. רק 49 שקלת. ועוד מתכופפת. מקסים. רואה אותה אצלי בחדר השינה. תלויה. הכל הביתה. נו, אתן באוטו שאתן סתם מלרלרות. עד 70% הנחה על כל המנורות. סוף שנה במחסני תאורה. באתי. נדלקתי.